בפרקים הקודמים. בורל, אני רוצה להגיד משהו. שאת הולכת, אני רוצה... השבוע הראשון במתחם האימונים התחיל עם לא מעט קשיים. מצטערת, אני לא רקדנית, אני צריכה להתאמן ולהתאמץ. אני לא אמיתית? לא אמיתית. אני מחסום בפה, לא יכולה להיות כאילו לא אמיתית. לא שאת שקרנית. זה עניין של שיחוק, של לעשות... אני? כן. החיבוק המגע... המתמודדים יצאו להופעה הראשונה שלהם. אני אף הכי גבוה. צריך לקבל את החסינות. אני חושב ששירה. תסלחו לי, נראתה נהדר. אני נותן חסינות לנתי, מגיע לו צ'אנס. לדעתי, מי שצריך לקבל חסינות זה ניב. מה, יש לכם ארוחות משפחתיות? ימי שישי, אתה עושה קידוש? פעם היה, כשאבא שלי... מה, הורים גרושים? כן, כשאבא שלי גר איתנו, אז הוא היה... כשהוא חזר בתשובה, אז היה, אתה יודע, כל שישי. חזר בתשובה? כשהוא היה, כן, כשהוא רק התחיל לחזור בתשובה. היום הוא רב, אבא שלי רב. אבא שלך חזר בתשובה? גם אבא שלי דתי, אתה יודע. סחים אותי. מה זה דתי? באיזה רמה? חמדניק. זקן, הכל. גם אני הייתי, אחי. מה זה גם אתה היית? מה זה אתה הי הייתי בישיבה של חב"ד. היית בישיבה? הייתי בישיבה, פאקינג ישיבה, אחי, כן. ומה קרה? יצאתי, אתה יודע, לא הייתי. הייתי דתי, עכשיו אני לא. אבל אני מאמין עדיין. זה לא היה מקובל, אחי, שתבין. אח שלי למשל גם היה בישיבה, ויותר זמן. והוא לא יצא. אחרי שעזבתי את הישיבה, עברתי לפנימיה, ושם גיליתי את המוזיקה. פנימיה, היינו זה, לוקחים גיטרות. הולכים לקרן לדברים כאלה, מנגנים וזה, שמים כובע, והם מקבלים כסף, אחר כך קונים שווארמה. אתה בקשר עם אבא שלך? כן, לא, כאילו... לא יודע מה. לא יצא, אחי, לא מסתכלים, לא חושבים אותו דבר, אחי. מבין? אז יצא לי לריב איתו הרבה, אז... פחות, אבל שטויות, כאילו. אוהב אותו והכל. יש לשתינו אח אחד, שתינו לא מדברים עם אבא, ושתינו היינו בצפונותי, ושתינו היינו בפנימיה גם. בוא'נה, זה קטע דפוק, אחי, יואו. מונה, זה הרבה משותף, אה? מה, ואבא שלך, אתה איתו גם בקשר? לא, לא. אבל 12 שנים כבר. 12 שנים? כן, בגיל 10. שלא לדבר אפילו? פשגדמת. הדבר שאני הכי כועס על אבא שלי זה... שהוא יצא פחדן, שהוא יצא ותרן, כי הוא פחד להתמודד. הוא יכל להתגרש מאמא שלי וללכת לחיות את החיים שלו, ובמקביל... לשמור על קשר ולבקר ולעשות דברים. הוא הפסיד. אני זוכר שלפני שנה הלכתי ברחוב באקו עם ילידה שלי, והיא פתאום הצביעה לי ואמרה לי, זה לא אבא שלך, והסתכלתי, וראיתי שזה הוא, והמשכתי ללכת. הוא בחר. לא אני בחרתי. לא, ילד בגיל 10 לא הכי יכול לבחור דבר כזה. כן, אה? בוא נעשה קטע. אני ונתי, יש לנו דברים נורא דומים בתכלס בחיים. אבא שלו מסתדרים, או פנימייה. היה שם איזושהי פתיחות מאוד אמיתית, כאילו, שאהבתי את זה, זה ממש כאילו, לא יודע, נגע בי.
להם יש את השיר. חבר'ה, יש את השיר. מה זה אומר? חסינות! שמענו את המוזיקה שמבשרת על החסינות, על ההופעה. בחתונה הרגשתי פעם ראשונה שיש לי איזשהו סיכוי לזכות בחסינות, כי לפחות עם מה שהיה בחתונה, הרגשתי שכן התקדמתי קצת ושהריקוד שלי קצת השתפר. אז אמרתי שאולי יש מצב. זה הזמן שלי, טוב, יאללה, בואי נשב. אני מאמר על כפיר. המעטפה. הימורים, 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 הימורים. אתה או נתי? אתה נתי או מורל? זאת בת. שירה. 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 אמרתי לה. אמרתי לה. אמרתי לה. זו הגשה הכי מדהימה. כאילו... מי רוצה פלאפל? בחתונה, באמת אמרתי, תהי הכי את בעולם, ותתני את ההופעה של החיים שלך. והצלחתי. אני גאה בעצמי. ארבעה מהמתמודדים בבית קיבלו חסינות כבר, ואני לא ביניהם. אני חושב שאני לא נופל מאנשים אחרים, אולי ההפך, אולי יותר טוב. רק אני מרגיש שאולי עוד לא ראו את זה. זה אומר שיש לכם שתי בנות שהן לא חסינות? אני ושיר. אימא'לה. הבנות לא חסינות. התבאסתי, ברור. תן לי מושג למה שיר קיבלה חסינות. למרות שהיא שרה, היא עולה לגבהים וטונים מהממים, וסגנון שיר עם איימון כזה, וכבר יש שיר עם איימון אחת, כאילו, אז... עוד אחת. אפשר פשוט להביא אותה. עם מה אפשר לגנוב חסינות? כן, אני הייתי פה עם חסיניות לכל החודש. אף אחד לא יגנוב לי את זה. זה? זה הזמן שלי עכשיו. זה הזמן שלך עכשיו. זה הזמן שלי עכשיו. שלום לכולם. שלום. אנחנו יושבים בסלון, ואז נכנס מישהו שאף אחד לא מכיר. אני חיים פנירי, ואני אהיה המדריך הקולי שלכם בפרק הזמן שאתם תהיו כאן. אני מורה לפיתוח קול. המשימה שלי בפרויקט הלהקה היא בעצם בזמן מאוד מאוד קצר. לקחת את הבנים והבנות יחד ולהביא אותם למצב שיוכלו להישמע כלהקה אחידה. ככה, אני אספר לכם מעט על הטכניקה שבה אני עובד. המשימה היא מאוד לא פשוטה, אבל אם הם יקשיבו לי ויקחו את מה שאני אומר באופן נכון, הם יגיעו לתוצאה. בגדול אני מדבר על להפיק את הצליל נכון. לטווח המנעד שיש לי כרגע, כן. לא הבנתי כלום. ישראל, אתה תקשיב? אני מקשיב, אני לא יודע מה זה מנעד. אתה גם אוכל וגם מצליח גם לאכול וגם להקשיב. כן, מנעדים וזה, אני לא... בסדר, מנעד אתה לא יודע מה זה? לא. אוקיי, אז אני אשתמש במושגים יותר פשוטים. מהציל הנמוך ביותר שאתה יכול לשיר בו, עד הציל הגבוה ביותר. זה מנעד. בסדר? תעמדו בבקשה. פיתוח קול זה דבר פלצני, שלא עוזר, שלא צריך. יש לי קול, בלי הפיתוח קול. כמה מיתרי קול יש לנו? לא יודע. כמה? אני גם לא יודעת. 32. יפה. מה? אני לא יודעת. חמש? זה מדהים, מתעסקים עם קול ואין שום מושג. אוקיי. או אולי אנשים שלומדים רפואה יודעים כמה מיתרים יש בגרון. אני לא. אף אחד לא, אף אחד שם לא ידע. בסך הכל, שני מיתרי קול. אני לומדת כבר 3 שנים פיתוח קול. המורה שלי תהרוג אותי. אני לא ידעתי שיש 2 מיתרים. תקשיבו לי. זה נשמע חלוש. כן. באותו רגע שאתה שומע את הקול, אתה אומר לעצמך, כאילו, מה הקטע? What the fuck? כאילו, מה זה? אני אעשה את הראשון ואתם תנסו. לא, שנייה. זה נשמע לי כאילו אתה עושה את זה בכוונה. לא, לא בכוונה. כי זמר לא שר... זה לא קיים, כאילו, זה לא הגיוני לי.
חיית, זה מביך, אני מסכים איתך. שנייה, שוב, בואי ננסה. תחשבי יותר על אופרה ולא על הקול הפרטי שלך. לא, את עושה. ואני רוצה. תנסי. זה מצחיק, זה מביך, אבל אל תפריעו לי, כי זה לא מתאים, זה גם לא מקצועי. קשוח. אני ממש לא קשוח, אתה לא מכיר אותי. אבל כאילו זה קצת מוגזם. כן, די, חבר'ה, די, נו. להכיר ככה בן אדם בפעם הראשונה, אז... בן אדם רציני כזה מדי, הוא קשוח. יאללה, ו... צריך להיות זורם כזה, זורם. בסוף הוא זה שיודע לעשות את זה. כן, אה? אני? ואל תסתכל עליי ככה. נו, נו, תעשה. אל תסתכל עליי ככה, אני אעשה, אני נשמע. אוקיי, תעשה. אתה רואה בעין גבות מולך כזה, מסתכל עליך ככה. הוא מפחד ממנו, הוא מפחיד אותי. רק זה היה קול דודי בארבע קולות. טוב. קריח עם גבות שחורות, זה דבר מפחיד, באמת, זה כאילו אתה רואה בום, גבות. אני יודע לעשות את העבודה שלי. קיבלו אתכם לכאן, תעשו את העבודה שלכם. יש לי קצת תחושה של חבר'ה, כאילו איזה להקת נוער, תיזהרו מזה. אני מאחל לכם בהצלחה. תודה. לכולכם. ואנחנו ניפגש בימים הבאים. כפיים, כפיים. הסיטואציה הייתה מאוד מצחיקה, אבל למדתי המון מחיים. אני מאמין שאנחנו נלמד עוד המון, המון, המון ממנו. מה שלומכם? הכל בסדר? כן. שיר הברכות על החסינות. ברכות, ברכות. אבל עכשיו בואו נתחיל בעניינים האמיתיים. מגיע השלב שבו אנחנו נאלצים, על סמך הביצועים שלכם מהשבוע האחרון, להיפרד מאחד מכם. היום? היום? היום. היום. אומייגוד. שימו לב, בכל שבוע יבחרו הפרויקטורים שניים מבין הלא חסינים שיעלו לדואט הדחה. ואסף דרעי הוא זה שיקבע בסופו של דבר מי מכם יישאר איתנו ומי ייאלץ להיפרד מהפרויקט. לא רצינו להאמין בזה. קשה לי לדמיין את הסיטואציה שבאמת היום מישהו הולך ולא נהיה עוד פעם הקבוצה הזאת של העשרה אנשים שאנחנו התרגלנו אחד לשני בימים האחרונים. ניב, מורל, נתי, כפיר, מרון ושיר. לכם אין חסינות ולכן אתם מיד תצאו לפגוש את צוות הפרויקטורים והם יספרו לכם מי השניים מכם שיעלו הערב להדחה. הרגיש לי לא נעים. לא רק שלא היה נעים לי מהם, גם לי, לי עצמי לא היה לי נעים, כי נקשרתי לכולם, אבל אין מה לעשות, זה המשחק. חברים, אני מאחל לכולכם בהצלחה, וניפגש בהמשך היום. יאו, זדינה, כבר היום מישהו הולך לי להביתה. מה דואט? תן לי קול, נגמר לי הקול, אוף. אני עם המזל שלי הגעתי לפה צרודה. ממש מזל חרה. בא לי לא בזמן טוב. יו, אני מת. מבאס את התחת. מה? זה מבאס. מה מבאס? זה מצחיק. זה מה מצחיק? מה שיהיה. יש מישהו פה שאתה רואה אותו הולך? מה פתאום? כאילו שלא יהיה חסר פה? כולם יהיו חסרים. אני לא מבין איך מרון יכול להיות כל כך רגוע. כולם קיבלו בום לפרצוף. כולם הבינו שזהו, שזה מתחיל, שזה תחרות, וש... יכול להיות שהבן אדם שאתה הכי אוהב, שהחבר הכי טוב שלך בבית, לא יהיה פה. בוא נה, איזה קטע היום מישהו הולך. אני בטוח אחד מהשניים שעולים להדרכה. שאלה מה יהיה הלאה. אני חושב שאני הכי מתוח מכולם. כי זה טבעי להיות מתוח מלהיות מודח, בטח ראשון. זה איזה חותמת בושה כזאת. נראה לי אני חוזרת הביתה. מה? למה החלטת? אינטואיציה.
נראה לך שאני לא רוצה להישאר, רוצה להישאר. אבל וואלה, מה שקורה יקרה, את יודעת. אני הכנתי את עצמי מראש. גם כבר קיבלתי חסינות ליום. וכולם בבית גם ככה שונאים אותי. אני בטוחה שאני הולכת הביתה. הכי גרוע אם את אומרת את זה. תשמעי. אסור לך להגיד את זה לעצמך. למרות שאני לא הכי מחוברת אליה, ולא הכי מסתדרת איתה, כן, כאילו, בתור בן אדם. ראיתי את המקום הזה שאני צריכה לתת לה חיזוק, בדיוק כמו שאני הייתי רוצה לקבל, אם הייתי באותו מצב. מה אם שיר לא תהיה פה? שיר גם, אני יכולה אליה, אבל... אני לא אתבאס. לא נקשרתי לה ברמה של זה. לא אתבאס? אני לא אתבאס. מעניין. נהיה מעניין בבית. שלום. היי. אסף דרעי הצטרף מיד לשלב דואט ההדחה. הפרויקטורים שלנו בחנו את הביצועים שלכם לאורך השבוע. חלקכם הצליחו יותר וחלקכם פחות. תגידו לה שיש. היחידי שניסה להחזיר אותם לנאמבר... ניב. היה ניב. נכון. שניסה לסמן להם, צריך לחזור לריקוד. הכל זה מלמעלה. מוראל נראתה לי כמו איזה משהו כזה פחות מחובר, פחות מתאים. לנצח. הקול השני, ככה בא לך עכשיו, באותו רגע. אני רואה שהוא מומחה לקול שני. כן, גם נתי. הקול זה מלמעלה. שיר. לחייך יותר. וואה, לא מבין את הקטע. מכאן, הידיים נפגשות באמצע, מחליפות צד. ניב, הגעת לפרויקט הלהקה כי הפרויקטורים שלנו חשבו שיש לך את כל מה שצריך. בכדי להיות חלק מהפרויקט הזה. אני לא יודע מה לחשוב. מצד אחד, אני די בטוח במקום שלי, כי אני בטוח במה שנתתי. מצד שני, הכל יכול להיות פה. התשובה היא, חד משמעית כן, ואתה ממשיך איתנו שבוע נוסף לפרויקט הלאה. וואו, זה הקלה, אבל גם זה מילא אותי באיזה אושר כזה של תודה. איזה כיף לשמוע. אני נותן מעצמי מולי, עכשיו ניתן פי שתיים. מוראל, את בחורה מאוד מוכשרת, אבל יש לנו את התחושה שעדיין לא נתת כאן את כל כולך. יותר מזה, התחושה היא שאולי את לא באמת רוצה את זה. הייתי בשוק. זה שאני לא רוצה את זה, אני לא יודעת כמה נכון זה. כאילו, לא רוצה לחפור על זה שהייתי חולה, אבל אני כן עשיתי הכל למרות, ואני כן נתתי את עצמי. הפרויקטורים היו רוצים לראות אותך מתאבדת על הנאמברים, ולכן הם החליטו מוראל להעלות אותך להדחה. לא ראיתי את זה מגיע. יכול להיות שאני לא מודעת לעצמי? או שלא יודעת מה? או... אין לי שמץ. מירון, אתה זמר מצוין, אבל הפרויקטורים היה קשה מאוד להתעלם מהקשיים שלך בתנועה. מצד שני, בהחלט ריגשת אותם במשימת הרגש השבועית כששרת לחברה שלך. אין ספק שראו שהשתדלתי, ובאמת השתדלתי בתכלס. לא טעו. אי אפשר להגיד שהם טעו. הפרויקטורים רוצים לראות אותך ממשיך לעבוד קשה כאן בפרויקט. ידע. גם להגיש טוב, פשוט טוב. כמו בן אדם שנמצא בשלבי העלייה, שהוא צריך לעלות, ואומרים לו שאתה נשאר, עשה לי טוב. נתי, אמנם בריקוד אתה מתבלט מאוד, אבל בשירה אתה לא נותן מספיק מעצמך. על מנת להישאר פה, אתה תצטרך להוכיח שאתה באמת רוצה להיות כאן, ולהשקיע הרבה יותר בכל מה שקשור לשירה. אפילו הלב שלי רואה, אני דופק עכשיו, שאני מדבר על זה. לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה ללכת היום. נתי, הפרויקטורים החליטו להמשיך לתת לך את הצ'אנס, וגם אתה נשאר איתנו עוד שבוע בפרויקט. וזה משאיר אותנו עם כפיר ושיר. שיר,
הפרויקטורים בחנו אותך לאורך השבוע, והיו ערים לקושי שלך בתוך הבית. הקושי הזה לא מנע ממך להשקיע ולהשתדל, אבל שיר, ברגעי האמת, פשוט נעלמת ולא הוגשת מספיק. האמת היא שאני חושבת שהשבוע קצת גם החזבתי את עצמי, כאילו נתתי 100%. כפיר, הפרויקטורים קצת התאכזבו ממך השבוע. הם בתחושה שלא הבאת את היכולות שלך לכדי מיצוי. האכזבה היא כאן גדולה בגלל שהפרויקטורים מודעים ליכולות שלך. אני מרגיש שזהו, שאני הולך. ושאני מצטרף למורל בדואט. פרויקטורים החליטו לתת לך הזדמנות נוספת לחזור לעצמך, גם אתה ממשיך איתנו בעוד שבוע בפרויקט. ידעתי שאני הולכת להיות בעדך. די, אל תבכי, מה יש לך? ואני כאילו נולדתי עם אינטואיציות טורפות, פשוט חזקות. אני בדרך כלל לא טועה ברגשות שלי, וצדקתי. שיר ומורל, אתן תעלו לבצע דואט הדחה לפני אסף דרעי. מורל ושיר, אתם חוזרות למתחם האימונים כדי לארוז את החפצים שלכם. יש לכן שעה להחליט על השיר, לעבוד עליו באולפן עם הקלידן שלנו, וניפגש כאן עם דואט ההדחה. בהצלחה. זה ייקח לי יותר משעה. אל תגיע, אני אעזור לך. איזה קטע, אה? אני לא יודעת אפילו איפה כל הבגדים שלי. מורלצ'יק. טוב, אז מה את אומרת? איזה שיר? איזה שיר, נראה לך. רוצה את The End of the World? אני לא מכירה. Why does the sun go on shining? תגידי מה, אנחנו באלכס תודה אהבה? אני לא מסוגלת לשיר דברים כאלה. The only exception. לא מכירה ולא מכירה. לא מכירה, אז לא. כל שיר שאני רציתי, היא לא הכירה. אני ושיר לא שומעות אותה מוזיקה בכלל. זה בעייתי. מכירה מי נהר? לא מכירה בקושי בעברית, זה לא יעזור לך. בעברית לא יעזור לך. אז אנגלית, מה את מכירה באנגלית ששתינו מכירות? בדוק יש שיר ששתינו מכירות. חייב להיות מה ששתינו מכירות. לא הייתה לי בעיה, כאילו, הוא העיקר שיר שאני אכיר. גם לא הייתה לי בעיה לשיר בעברית, אבל היא לא הסכימה. היא רצה רק אנגלית. נו, שכחתי עכשיו הכול. היה לי עוד שיר. ניב יודע. ניב! רגע. אם הייתי מכירה שיר שהיא מכירה, פשוט הייתי זורמת איתה. אבל זה לא קרה. מה אם יש בי עוד כוח עכשיו? היא לא רוצה. לא רוצה בעברית? מורל, היא יודעת את השיר הזה פרפקט. היא אמרה לנו, אני יכולה לעשות קולות. יפה. אז מה, עם כל הכבוד, או שתגיעו לאיזשהו מקום, או שלא, את תתחילי להיות פה עם עמדה. מורל היא כרגע במצב של ייאוש. חד משמעית. אני מפחד שזה יעלה לה בהדחה. כי אם לה לא יהיה ביטחון עצמי ויש לה והיא יכולה, זה יכול לעלות לה בהדחה, ולי חבל. קחי שיר שאת יודעת גם, ממי. בואי, נו. חולה עליה. מורלי, תתאפסי, קחי את עצמך, את טובה, ממי. תפסיק להתבכיין. אני צרודה, זה נראה לכם חבל. לא, עזבי את הצרודה, עזבי את הצרודה. גם אני צרודה, וגם אני לא אוהבת להתווכח עם אנשים, אז לא היה לי כוח עכשיו להתחיל לריב איתה ולהתווכח איתה על איזה שיר נבחר וכאלה. שירו שאתם סגורות על שיר? לא, אבל אנחנו אופטימיות. איזה שירים בעברית את אוהבת, ממי? אני לא שומעת בעברית, בגלל זה זה... זה הבעיה, אני... שירים שהם נורא ספציפיים. אז בואו לכו רק על אנגלית, רק קחו משהו שאתם מכירות. תגידי, מה עם heaven? אוי, כן, את מכירה? בואי נבדוק. קראת בעל פה. אוקיי. מי מתחיל? בואי ננסה ביחד קודם. נו. Thinking about a younger year. אין ספק שזה רגע מלחיץ, שאין לך כל כך הרבה זמן להתאמן על שיר. ואז פשוט עלה לי הרעיון הזה לשיר את השיר הזה, כי זה שיר שכולם אוהבים ומכירים. והפתיע אותי שהגיע ומכיר אותו בעל פה, ככה שזה יסתדר לנו בול. חמודיפ שלי. שיר, שיהיה לך בהצלחה. תודה, תודה. זה נשמע מאוד אמין. אה? נשמע מאוד אמין. מה רוצה להגיד לך? כלום, חיים שלי, הכל טוב. שיהיה למורל בהצלחה. באמת.
מה הקטע שלך? אני בא לפרגן לך באמת, מהלב, לפרגן. אני, תודה, נשמע מאוד אמין. זה עושה דרמות, איך אומרים? This is in love. This is drama queen. אוי, אוי, עם הבדובי שלה, עם הבדובי שלה. יפה, יפה, יפה. לא נראה לי שאף אחד קלט, כאילו שיש מצב שאחד מאיתנו לא תחזור. חוץ מכפיר, אף אחד לא כאילו היה לו באמת אכפת באותו רגע. גם בן אדם שנורא התחברתי אליו, כמו דניאל, פתאום לא, כאילו הייתה כזאת בדיסטנס כזאת. והרגשתי כאילו, כאילו לא אכפת להם. את התפיית של החיים, כן? לא לוותר, אל תהיה פריירית, את חוזרת לפה. מה, תגידי, מה זה חשוב? אכלת שום? אכלתי זיתים. אבל זה נעים. פחות. אל תפקיר. נשרת פרדות. לא כיף. היי. היי, מה נשמע? היי. יש בחירה? יש. מה בחרנו? הבן. יאללה, ננסה לעשות על זה חזרה אחת, נראה איך זה זורם. בא לך שאת תתחילי כזה את ההתחלה של הבית הראשון, ואני את החצי השני, ואז פזמון ביחד. אוקיי. כאילו, בוא נבדוק. כן, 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 סבבה. בואו ננסה. אפשר לנסות? וואו. שירת התחית, שרה מהמם, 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 יש הכל כאילו ממש מיוחד, והיא רוקדת יפה. ממש חששתי. היה כל כך מתח באוויר, כל כך לחץ. חששתי למקומי. אמרתי לעצמי, חלס, כמו שטויות. לקחת את זה לידיים שלי, בכל הכוח. ברס בן אמו, אני הולכת להישאר כאן. לא מעניין אותי, אני באתי בשביל למטרה מסוימת, ואני נשארת בשביל המטרה הזאת. שלום בנות, ערב טוב. ערב מעולה. מה תשאירו? heaven. בהצלחה. תודה רבה, בנות. תמתינו בבקשה בחוץ. לא יודעת איך נשמעתי בכלל. כאילו, באמת יצאתי בחוסר מודעות. אבל אני מקווה שטוב. שמחתי על עצמי שאני אוכל להפיל אותם. אני חושבת שהפלתי אותם. אני חושבת שהצלחתי. חברים, בואו נדבר על מה שראינו עכשיו. הנרי?
בעיניי מורה לי קצת יותר ילדה, נערה, ושיר גם בתזוזה שלה לבמה, גם ווקלית, יותר אישה. אני חושב, אם אני צריך לבחור, ששיר הייתה יותר טובה. אותי האמת מורה לפתיע. היה משהו יפה בהופעה שלה, היה משהו קטן בשירה שלה, משהו מתוק. אהבתי את זה. אתם יודעים, אבל לשיר יש בעיה מאוד גדולה מבחינה חברתית. זה דבר שעלול להשפיע עליה מאוד לרעה בתוך מסגרת להקתית. מה הבעיות שלה? היא חברתית. כמעט לא מסתדרת עם אף אחד, וזה דבר שאתה צריך לקחת בחשבון בהחלטה שלך. החלטה לא פשוטה, אבל אין ברירה. אתה צריך היום לקבוע מי נשארת איתנו בפרויקט ומי הולכת היום הביתה. כולם אומרים לי שאני מהממת ושאני כן יודעת לרקוד ושרה מהמם, אבל אתה אף פעם לא יכול לחשוב על עצמך יותר מדי דברים טובים. אוקיי, בנות. שמעתי את האודישן שלכם, ואלה ההחלטות שלי. שיר, אני אתחיל איתך. עובר לי בראש הרבה דברים. זה כמו מוות קליני כזה, שהוא אנשים שרואים אור לבן. זה מלחיץ. אתמול במופע לא באת מספיק לידי ביטוי. יכול להיות שהרוחות בבית משפיעות עלייך, אבל אסור שזה ישפיע על המקצועיות שלך. מורל, יש לך קול טוב ונוכחות בימתית, אבל אני עדיין מרגיש אצלך חוסר בשלות. וזה מרגיש שזה עדיין לא הזמן שלך. לצערי, מורל, לא תמשיך איתנו בפרויקט. בהצלחה. מזל טוב. קצת עצוב לי שהשופטים פספסו אותי, כי הם פספסו אותי ביג טיים. אני ממש לא נתתי פה אפילו רבע ממה שאני יכולה. וחבל לי, ההפסד כולו שלהם. הם לא פתחו את מה שעליהם ביד, מישהו אחר יעשה את זה. אני הזמרת פשוט לא בלהקה הזאת, הספציפית. אני כן אעשה מוזיקה, ואני כן אלך עכשיו ואקדם את עצמי בתחום הזה, כי כן, קלטתי שאני אוהבת את זה, ושיש לי את זה, ואם הם לא רואים את זה, בעיה שלהם. כאילו, אני הולכת לעשות את זה בכוחות עצמי. אני אתגעגע לכולם. התחברתי לני ולנתי, אפילו מירון וישראל, כאילו, כל אחד היה לו כזה את האופי שלו ואת מה שאני אוהבת בו,